לאנשים לפעמים קשה לקבל את זה שגם נשים הן נשים מוצלחות. כי אנשים עדיין רואים את זה כקטע קיצוני. פשוט ממיזוגניה, פשוט מהקושי הזה. אנחנו כן עוברות שינוי אדיר, ונכון שהגענו להישגים, אבל עצם העובדה שאנחנו עדיין מציינים את יום האישה. קודם כל מבורות, לא מלמדים פמיניזם בבית ספר. לא רק שאנחנו לא יודעות על זה מספיק, אלא שמודבקות לזה כל מיני תוויות של שונות גברים ושורפות חזיות. אני חושבת שלדבר על שוויון של נשים זה דבר שאף אחד לא יכול להגיד לי שזה גנאי. גברים שעוינים את האפשרות לוותר על הפריבילגיות שלהם, הצליחו להדביק את כולנו בחרדה להזדהות כפמיניסטית. כל הנושא הטרדות מיניות שעלה באופן מאוד חזק לתקשורת, זה לא מובן מילה וזה לא היה קורה אילו לא הייתה תנועה פמיניסטית מאוד חזקה. אותי נגיד הרבה אני נתקעת בבדיחות. בדיחות על נשים, למה את לא במטבח, איך את נוהגת, כל מיני דברים כאלה. לאט לאט אנחנו משאירים מאחור תפיסות ישנות בהן האישה היא, לא יודעת, מוחפצת, חפץ, רכוש. אני כל הזמן מקבלת מהפמיניזם כוח לספר את סיפור חיי ואת הבחירות שלי ולדמיין את האפשרויות שלי ושל נשים אחרות מסביבי באופנים שבלי הפמיניזם פשוט לא היו. להפוך כל אבן וששום דבר לא מובן מאליו רק בגלל שנולדתי אישה זה משהו שאני חווה כל הזמן. פעם חשבתי שזה קשור אליי, למשהו שאני נכשלת או מצליחה בו, והיום אני מצליחה לקשור יותר את הפרטי והפוליטי. מה שקורה בחוץ בעולם הוא הד למה שקורה אצלי בבית, וגם מה שקורה אצלי בבית בעצם ניזון ומושפע מאוד מאוד ממה שקורה בחוץ. כי גם להם נוח להיות במקום הזה. אני אישה, אני עוזרים לי כי אני חלשה, יש לי את התפקיד הזה וזה, החיים שלי די מסודרים מבחינת מבנה. יש מקום לאישה ויש מקום לגבר לדעתי. לדעתי. והם עושות את זה קצת יותר מדי אגרסיבי. הפמיניסטיות הארדקור מה שנקרא. התנועה הפמיניסטית כאילו אומרת לגברים, זוזו הצידה, אנחנו לא צריכים אתכם. אני חושבת שהיא צריכה להגיד להם, בואו תשתפו פעולה איתנו ואנחנו נתקדם הלאה. הבעיה הגדולה של המהפכה הפמיניסטית זה שאנחנו לא נלחמות בחוץ. אני צריכה להילחם בתוך הבית, ואז אני נורא מאוימת מעצם המחשבה שלי שאני צריכה להילחם בתוך הבית. אין דבר כזה מוח נשי ומוח גברי, ויש נשים גבריות ויש גברים נשים. זה נורא נורא מאיים, זה נורא מבלבל כי זה עושה חוסר סדר. אז את יודעת, חופש זה גם משהו שהוא מפחיד, ופמיניזם מציע חופש. לצערי, יש מישהו שגוזר עלינו קופון והוא מתאשר מהעבודה שלנו ואנחנו מקבלים שכר מינימום עם מינימום תנאים סוציאליים וקניון הנזריאלי יכול להעסיק אותנו ישירות בלי קבלן. אפשר לעשות אותו עבודה עם טיפה יותר מזכורת, עם יותר תנאים שלנו אבא ואמא, בלי שיהיה קבלן שיגזור עלינו קופון. ההישג הכי גדול זה ההישג התודעתי, שבעצם היום כשאומרים עובד קבלן, אנשים יודעים בדיוק למה הכוונה בכל החברה הישראלית, שזה לא רק עובדי ניקיון ולא רק עובדי אבטחה, אלא זה בעצם הפרטה של כל השירותים במגזר הציבורי ובמגזר הפרטי. שלחנו מכתב להנהלת עזריאלי ולא קיבלנו תגובה. ראינו שאנחנו צריכים לייצר תגובה בצורות אחרות. כתוב להם שמורידים להם פנסיה מהתלוש ולא מורידים להם פנסיה מהתלוש. כתוב שמורידים להם לכל מיני קרנות ולא מורידים להם בפועל. פגיעה בזכויות המצטברות, פגיעה בוותק ובעיקר והכי ביציבות התעסוקתית. עובד קבלן בעצם לא יכול לדעת האם תהיה לו עבודה מחר בבוקר ואם היא תהיה, באיזה היקף של משרה היא תהיה, אם בכלל הוא יקבל משכורת כמו בחודש הקודם או לא, הוא לא יכול להתחייב למשכנתא או להלוואות, הוא לא יכול לקחת שום התחייבות כספית ארוכת טווח.
מרבית היום אנחנו מבלים במקום העבודה, ואם אני לא מרגישה שייכת למקום העבודה ונפרדת וכולם מקבלים מתנות ואני לא, וכולם בחדר זה ויוצאים להשתלמויות או יוצאים לטיולים של הארגון ואני לא כי אני עובדת קבלן, מה, איך זה משפיע על תחושת השייכות שלי, איך זה משפיע על המוטיבציה שלי? פחות הדוגמה של דיזינגוף סנטר, שהוא גם קניין פרטי לגמרי, העובדים הם עובדים של הקניין, הם לא עובדים דרך חברה שנותנת שירותי ניקיון. אם אני רואה היום את כחלון ואני רואה את אבי ניסן קורן, שהם, שאבי מההסתדרות ואת כחלון שר האוצר, מובילים מהלך של העברה להעסקה ישירה של נניח עכשיו את כל עובדי הניקיון בבתי החולים, מבחינתנו זה הישג. אנחנו כאן מול הבית של בנט, ואני שואלת את עצמי כמה פעמים עוד אנחנו נצטרך לעמוד פה עד שהוא יפנה לנו זמן ביומן שלו. אנחנו מופרטים, אז עושים עלינו מכרז, וכדי לזכות במכרז צריך להציע סכום כסף נמוך, ואז פוגעים בנו ובזכויות שלנו, כי אנחנו סוג ב', ברגע שאתה מופרט אתה הופך להיות סוג ב', פשוט סוג ב', בהכל. אין רצף תעסוקתי, אין ביטחון תעסוקתי, מדובר על מורות שבעצם כל קיץ מפוטרות. הדרישה שלנו, שאנחנו קודם כל תהיינו העסקה ישירה של משרד החינוך, ושאנחנו, התנאים שלנו יושבו לכל תנאים של מורה ומורות משרד החינוך, בלי כל הקיצוצים האפשריים והתנאים שלנו, שמי שרוצה לעקוב אחריהם, באמת תנאים גרועים, כדי שנוכל להחזיק במערכת החינוך כמורות מן המניין לכל דבר, ולתת החינוך הכי טוב לילדים שאנחנו רוצים שהם יקבלו. המורים שלי כאילו חשובים לי, אני מרגישה שמצד אחד משקיעים המון מאמצים כאילו והרבה יותר אנרגיות משמשקיעים בבתי ספר רגילים, בתיכונים, וכאילו מצד שני הן לא מקבלות כאילו תמורה ראויה לדבר הזה ומנצלים אותן. اقتحم عدد كبير من جنود الاحتلال منزلي ووضعوا العائلة في غرفة واحدة ومن ثم تم استجوابي، وبعد التعرف علي قام ضابط بتهديدي وقال لي لا تشارك بمسيرة الغد، وإذا شاركت ستتحمل كافة المسؤولية التي ستحدث في مدينة الخليل، لا تقتربوا من المناطق الاستيطان، لا تقتربوا من البلدة القديمة، وإلا سنأخذ بحقكم إجراءات لن تعجبكم. The soldiers, there are many soldiers invaded my home about like 1 o'clock after the midnight. He asked me, the commander, if I am Badi Edwek. I told him, yes, I am Badi Edwek. Then he put me in a corner in my home, and then he took the camera from me, and he sent me this threat message. He said, you will be arrested for tomorrow if there are going any be happened. And he said that we are follow you and your campaign. We are not against Jews. We are Palestinians. Just we are asking our political rights according to the international community, according to the UN decisions. הממשלה של בנט, נתניהו וליברמן שנחשף עכשיו שהיא שקרה במצח נחושה לגבי האירועים באום אל-חיראן, משקרת ביום יום גם לגבי המצב בחברון. מה שקורה במרכז חברון זה טרנספר שקט, כיבוש צבאי ישיר, שהמטרה שלו זה לגרום לתושבים הפלסטינים לעזוב. האינטרס בסופו של דבר של כל מי שחי כאן בירדן ולים הוא בשלום וברווחה, אבל בשביל להשיג את זה צריך להיאבק נגד ממשלת נתניהו, נגד הכיבוש, נגד ההתנחלויות. כל האירוע הזה הוא אירוע מיוחד בעיניי, כי אנחנו כל אירוע כזה מתקדמים,
עוד צעד ועוד צעד. באמת מ-9 בבוקר עברנו בין כל הוועדות, והיו דיונים אמיתיים, רציניים, עמוקים. בסופו של דבר אני יצאתי מהארון בכיתה י"ב בפני החברים שלי, הם היו בעדי, באופן אירוני, מי שהיינו צריכים להסתיר ממנו את הזהות שלי זה מאנשי החינוך. עשינו ביחד תרגילים כדי שהמורים לא יגלו שאני הומו ולא יעיפו אותי, אבל חברים שלי מבתי ספר אחרים חוו השפלות, מורים שקיללו אותם, מורים שזינו אותם לשיחות ואמרו להם שהם חולים והשפילו אותם ודיברו על אפילו דברים גרפיים, פיזיים, נורא לא נעימים. זה מאוד קשה, זה מאוד קשה לתלמיד לחוות דברים כאלה. וזה לא הוגן, זה לא הוגן שילדים צריכים לעבור דברים כאלה מהמורים שלהם, זה משפיל. בבתי הספר הומו היא עדיין הקללה הכי נפוצה בחצרות. הקהילה גם מפיינת הרבה פעמים בדיכוי כפול, אם אני לסבית וערבייה, אני סובלת מדיכוי כפול, כי אני גם אישה, אני גם לסבית ואני גם ערבייה, אם אני טרנסג'נדרית וכו' וכו'. והדרך שלנו כקהילה להתמודד עם זה במאבק לא אלים, מאוחד, היא יכולה לעורר השראה וסולידריות עם מאבקים אחרים בחברה, ואני חושבת שאם נשכיל להבין את זה כקהילה, נוכל לעשות פריצת דרך. אם זה לא היה ברור עד עכשיו, להט"בופוביה הורגת. היא רוצחת אותנו, את חברי וחברות הקהילה שלנו. זה יכול להיות שאתם רואים התקדמות, יכול להיות שהחקיקה לא תגיע. בני ובנות הקהילה שלנו מתים. לפני חודש ומשהו, חברת הקהילה הביסקסואלית והטרנסית התאבדה. בין היתר בגלל חוסר במענים לקהילות שלנו, וזה משהו שחשוב להגיד אותו ולהדגיש אותו. התהליך שאנחנו נמצאים בעיצומו הוא תהליך במגמה חיובית, אבל הוא תהליך אבולוציוני, לא רבולוציוני. כולנו היינו רוצים להגיע ליעד, אנחנו בדרך לשם. הדבר הזה שיש כאן משמעת קואליציונית גורפת, ואפשר כל השנה לדבר גבוהה גבוהה בעד הקהילה, וביום הקהילה להפיל הצעות חוק לטובת הקהילה, לדעתי זה פרקטיקה שאנחנו, כולנו, הציבור, לא יכול לעבור עליו לסדר היום, ולא יכול לקבל את זה כחלק מהמשחק הפוליטי, וטוב, בסדר, ככה זה לא. יש לנו תביעה, והתביעה שלנו היא שהצהרות יהפכו למדיניות, ומדיניות זה חוקים ותקציבים. אסור להתייאש ולהגיד, לא, הקואליציה תצביע נגד. אם היא תצביע נגד, אנחנו נגביר את הלחץ עד שהיא תצביע בעד, או עד שאנחנו נחליף אותה. מעבר לכל החיוכים והרשמיות והצחוקים והכיף והחוקים שכבודם במקום המונח, יש פה אנשים שהחיים שלהם לצערנו מתקצרים בגלל הדברים האלה, וחשוב לשים את זה מבחינתי לפחות בפרונט. החדשות הרעודת שלרוב הציבור בישראל לא אכפת מה שקורה בשטחים. החדשות הטובות הן שלרוב הציבור לא אכפת מה שקורה בשטחים. הוא בכלל לא פוגש אותי. אני רק רואה אותו מרחוק. לא יותר מבתקשורת. רק כשאני מתווכח על זה עם אנשים. אני לא כל כך מרגיש אותו עכשיו, כי התמודדתי עם זה כבר בעבר. אני אישית לא מרגיש את זה, חוץ מזה שכל הזמן המצב מתוח. זה לא מהתחום שלי, אני סטודנט למשחק עכשיו, ואני מאוד עסוק. אני לא נכנסת לזה, כי אני לא יכולה לצאת מזה. איפשהו זה נמצא לך בראש, אבל אני משתדל להדחיק את זה. בתור מישהו שהיה בצבא, אני יודע שיש הרבה דברים שאני לא יודע, ובגלל זה אני לא מתעסק בדברים יותר מדי. מה שמוסתר הוא הרבה יותר מאשר מה שגלוי. ובעצם אנחנו לקחנו להם את הכל. בעמים חזקים לוקחים ולא מחזירים. שאלה הנוכחית טוב לה להישאר ככה. ביבי נתניהו רוצה להישאר בשלטון. מבחינתו כל דבר שישמר את השלטון שלו, מתאים לו. אני אומר עוד פעם, הערבים לא רוצים שלום. הערבים רוצים לזרוק אותנו לים. אין לי צד, לא פה ולא פה ולא פה. תמיד חושבים ש כל פלסטיני הוא רוצח, הוא מחבל, ובעצם זה הכי לא. סכסוך גדול מאוד, שאף אחד לא יכול לוותר לשם. מה זה? שעשו שני מדינות לשני עמים, כל מדינה יהיה לה את הטריטוריה שלה. אני כאילו גוף מאוד מאוד קטן יחסית לכל מה שקורה. המצב שנהיה כל כך אמורפי, אני כבר לא בטוח במה יכולים לעשות, מה הפתרון. וזהו, החיים מספיק קשים, אז אני לא חושב על זה יותר מדי. אני מתעסק בלחיות. הרבה אני לא יכול לעשות. מה אני הקטן יכול לעשות? להפסיק עם כל הטלוויזיה, לתמיד. כעס אתה לא שומע שקרים, אתה רואה את זה במציאות.
רוצות להאמין. אני לא רואה באופק פתרון של שלום. יש לנו ארץ נהדרת. והפלסטינאים ואנחנו נחיה בשלום, אין לי אפילו ספק. תלוי איך אתה מסתכל על הדברים. אם אתה מסתכל על הדברים טוב, אז יהיה לך טוב. אם אתה מסתכל על רע, אז יהיה לך רע. אני לא חושבת שזה יסתיים אי פעם, כי אנחנו בסוג של כדור שלג. זה לא יהיה מתוקן אף פעם. אבל בואו נספר שיבוא המשיח, והוא יסדר את העולם. האתיופים. סודנים, אתיופים. ערבים. אני לא יודעת, אני חושבת שהם מהגרים. נראה לי שזה בגלל המחסור במקומות עבודה בשבילהם. דתיים. אז שהם לרוב לא עובדים. וגם יש להם הרבה ילדים שהם צריכים לפרנס, משפחה מאוד גדולה. ומעט הכנסות. לדאבוננו נמצאים שם גם אנשים שעובדים. וכששני אנשים, השכר שלהם 4.5, זה 9,000 יחד, נאמר, ויש 3 או 4 ילדים, זה מאוד מאוד קשה להתקיים. קשישים. כי אני חושבת שאין להם יכולת, יכולת עבודה. לדעתי, האנשים בפריפריות, זה האנשים הכי עניים. לדעתי, זה האוכלוסייה הערבית. אני חושבת שהמצב של היהודים במדינה הוא יותר טוב מהמצב של הערבים במדינה. נתחיל קודם כל מהמאגרים הזרים, אחר כך נעלה קצת ליוצאי אתיופיה, מעליהם יבוא המגזר הערבי אולי, אחר כך יוצאי עדות מזרח. קודם כל הערבים, זו קבוצה שסובלת הכי הרבה מעוני. מבחינה זו שרוב האנשים שם עובדים, גם יש עלייה באחוז המשפחות של שני מפרנסים, ועדיין העוני בקרבם עלה, והשנה אפילו שהוא ירד בהרבה מאוד משפחות, אצלם הוא עלה. קבוצה שנייה זה קבוצת החרדים, שאצלם העוני הוא קצת עם סממנים אחרים, כי המשפחות שלהם מאוד מאוד גדולות, והירידה בפריון היא מזערית. הגברים בהרבה מקרים לא עובדים, ואנשים מפרנסות, ואנחנו יודעים שהשכר של אנשים הוא נמוך בשוק העבודה. הדבר המצופה זה לדבר על החברה הפלסטינית, החברה הערבית או החברה החרדית. אני מעדיפה לדבר על הנשים החד-הוריות, אני חושבת שזאת אחת הקבוצות הכי מוחלשות. נשים שיש להם ילדים קטנים בבית, במיוחד אלה שהן לא משכילות ואין להן מצב כאילו, מבוסס מספיק בשוק העבודה. יש עוד קבוצה אחרת שהיא חשובה מאוד, וזו קבוצה של אנשים עם מוגבלויות, שמסיבות של מוגבלות כזו או אחרת, או ש... לא יכולים לעבוד במקרים קיצוניים, או שיכולים לעבוד, אבל לא הצלחנו לשלב אותם כראוי. לא לוקחים אחריות על החיים שלהם. הם נולדים לעוני. כי הם רחוקים מהמרכז. במרכז יש יותר עבודה. הרבה ילדים. מדיניות המס היא גבוהה מאוד. וההוצאות גבוהות, ואנשים לא יכולים לעמוד בזה. כולל דיור, מזון וכולי, גבוה מאוד בארץ. לרוב, אנשים שגדלים מסביבה עניה יכולים לגדול כעניים, למרות שיש יוצא דופן. חוסר הצלחה, קצת מעיד על אופי מסוים, לפעמים שהוא חלש. כי לא דאגו להם לפנסיה, ולחיות על 2,400 שקל, אני חושבת שזה בלתי אפשרי במדינה שלנו. מה זה איך מגיעים? הכל יקר, התשלומים יקרים. המחיה, כנסי למכולת. חלק אבטלה וחלק המצב המשפחתי. אני חושבת גם לימודים. הבן אדם צריך להיות גם משכיל כדי למצוא עבודה טובה, כי שוק העבודה שלנו הוא כזה היום, וגם עם משפחה יחסית קטנה כדי שהוא לא יהיה עני. פחות מההכנסות שמיוצרות בישראל הולכות לעובדים ויותר, מההכנסות האלה הולכות למעסיקים. זה מהלך שכבר כמה עשורים מתרחש, מה שאומר שיש פחות הכנסה שמחולקת בין השכירים. אם יש מפרנס אחד שעובד בשכר מינימום,
אין סיכוי, ברגע שיש לו לפחות ילד אחד, אין סיכוי שהוא עובר את קו העוני. בשנים האחרונות אנחנו רואים מה שאנחנו קוראים הקפיטליזם הלא מרוסן. כלומר, שאנחנו לא מתערבים בתוך השוק לגמרי, ושאנחנו מניחים שהשוק יכול לעשות את העבודה לבד, אז אנחנו ראינו, והמשבר של 2008 הראה את זה, אני חושבת, גם לכל מי שהיו החסידים הכי גדולים של השוק, שצריך לתת לשוק בלמים, כי השוק הוא כמו שוק, כלומר, החזקים מנצחים, והחלשים נהיים יותר ויותר ויותר מוחלשים. הבעיה של הזדמנויות תעסוקתיות, שלפעמים אין אותם, כי אנחנו חיים באזור שבו יש מעט מאוד מפעלים או מעט מאוד מקומות עבודה שיכולים, או שהם לא יציבים. אין להם כוח להתמודד. קודם כל, בגלל שהם לא מנסים לעזור לעצמם לפי דעתי, או במידה והם כן מנסים, אז לא מספיק. אופי חלש בדרך כלל, זה מגיע מהמקום הזה לדעתי. אין להם את האמביציה להוציא את עצמם מהמצב הנוכחי, וזה פשוט מעדיף להישאר בסטטוס הקיים. אם נוח לי לקבץ נדבות, אז נוח לי להישאר ברחוב ולקבץ נדבות. אני חושבת שזה משהו שהוא גם אישיותי וגם תרבותי. זה לא משהו שקשור רק למדינה. הבעיה היא בממשלה עצמה. לפעמים המון אנשים כאילו לא מקבלים אותם לעבודה, ויש אנשים שחיים בתנאים מסוימים שלא מאפשרים להם לעבוד, או שאנשים שצריכים לטפל במשפחה שלהם ואין להם זמן. הקפיטליזם, אפשר להגיד, הוא בנוי על כך שיהיו אנשים עניים ויהיו אחרים עשירים. אם זה מסיבות של גיל, מסיבות של בריאות, מסיבות של מבנה משפחה, כמו שאמרנו לגבי חלק מהחרדים, הם יישארו בעוני. יש שני גורמים שמקשים עלינו להיחלץ מעוני. אחד זה כמובן, כמו שהזכרתי קודם, המשאבים האישיים של האנשים. אם הם לא מצליחים למצוא עבודה, אם הם כבר בגיל מבוגר, אם הם מוגבלים באיזושהי דרך וקשה להם למצוא עבודה, זה גורם אחד. והגורם השני זה המדינה, ולא צריך לשכוח את המדינה כאן. המדינה לא ממש עוזרת. אז זה לא שאנשים לא רוצים ולא מתאמצים. אף אחד לא רוצה להיות עני. אני מאמינה שבאמת אנשים לא רוצים להיות עניים, כן רוצים לפרנס את המשפחה שלהם בכבוד, וכן לתת לילדים שלהם את רמת החיים הממוצעת או המקובלת בחברה. אבל המדינה חייבת לעזור כאן. אחרי התערבות של המדינה, אחרי שהמדינה עשתה כל, כביכול כל מה שהיא רוצה וטוענת שהיא יכולה לעשות, מעמיד את ישראל במצב עם שיעור העוני הגבוה ביותר מכל המדינות, המועדון הזה שאליהם אנחנו רוצים להשתייך. לקבל או לבנות מודל כלכלי הוגן יותר, שוויוני יותר, שייתן לכולם אותם הזדמנויות. וזה שיותר תקציבים לדתיים, ופחות להתעסק בלתמוך בערבים ודברים כאלה, יותר לתמוך בדתיים. על ידי שהממשלה תבנה דירות בשכר דירה ממשלתי, ואז אנשים יוכלו לעבוד ולהתפרנס. תוכנית שיקום? לקחת בן אדם שלמשל רואים אותו ברחוב, שאין לו כלום, לנסות לעזור לו בהתחלה, אבל לידי זה שיתנו לו כסף, ינסו לעזור לו למצוא עבודה. הייתי מציעה למדינת ישראל ללמד אולי בתיכונים את קצת לגבי איך הם מסתדרים בחיים. חינוך. חינוך, כן. קודם כל, להעלות את שכר המינימום. בדיוק. נתניהו דוגל בשלטון הקפיטליסטי. במקום לתת את הכסף למי שנזקק, הוא מחלק אותם למי שיש יותר. ושלא נדבר על הכספים שרצים להתנחלויות, שזאת בעיה מאוד בעייתית. הפתרון הוא פתרון מדינתי, הפתרון הוא גם פתרון של שוק העבודה, ומצד אחד זה לעודד יותר אנשים לצאת לעבודה, אנשים שלא ממצים את הפוטנציאל שלהם, להכשיר אנשים לתפקידים שלא מוכרחים בשבילם להיות בוגרי אוניברסיטה, וגם לדאוג איכשהו לתנאי עבודה הולמים במשק הישראלי. אני בהחלט חושבת שהתאמה של מקומות עבודה לאוכלוסיות מגוונות, יש לה את הפוטנציאל לצמצם אי שוויון, לא רק לצמצם אי שוויון, אלא ליצור גם
להגביר את הסולידריות החברתית, את הסובלנות שיש לנו כחברה כלפי אנשים ששונים מאיתנו. הייתי אומרת לסיכום שאם המדינה דואגת באמת לאזרחים שלה ומעניקה להם גם קצבאות בזכות היותם אזרחים, קצבאות אוניברסליות שלא מחייבות בדיקות משפילות ודברים מהסוג הזה, גם האזרחים חיים אחר כך ברמת חיים יותר גבוהה. We'll be right back.